חדשות ספורט, יום שני, 7 במרץ. אתמול בדרבי החיפאי, מכבי חיפה ניצחה 3-2 את הפועל חיפה. במחצית הראשונה, מכבי חיפה עלתה ליתרון 1-0 משער של פלט. במחצית הראשונה, מכבי חיפה הגדילה את התוצאה ל-2-0 משער של ג'אבר. בסיום המחצית הראשונה, התוצאה הייתה 2-0 למכבי חיפה. במחצית השנייה צימקה את התוצאה ל-2-1 הפועל חיפה משער של קיואן. במחצית השנייה השוותה הפועל חיפה את התוצאות ל-2-2 משער עצמי של טוואטחה, ומכבי חיפה כבשה את שער הניצחון בשער עצמי של שחקן הפועל חיפה פישלר במחצית השנייה. בסיום, מכבי חיפה ניצחה 3-2 את הפועל חיפה. היום ינהל המחזור ה-26 בליגת העל, במשחק בשעה 5-9 בערב, שידור בערוץ הראשון, הפועל באר שבע ולבני סכנין. אתמול בדרבי התל אביבי בכדורסל הפסידה ביד אליהו מכבי תל אביב 68-84 להפועל תל אביב. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.